פרשת משפטים. אני לומד כדי להצליח במבחן. אני לומד כדי להצליח בבגרות. אני לומד כדי להצליח בחיים. שבוע שעבר בפרשת יתרו קיבלנו את 10 הדיברות. בפרשת משפטים ממשיכה ומפרטת מצוות העוסקות בין אדם לחברו, במשפחה, בעבודה, בחגים ובכשרות, בשבת ובצדקה. בעצם לאחר 10 הדיברות, עכשיו אנחנו מקבלים את המצוות היומיומיות ומנסים למצוא משמעות גם בעשייה השוטפת. כל מצווה קטנה קשורה ליום הגדול של מתן תורה בהר סיני. כל מעשה קטן שלנו בחיים יכול להיות קשור לערכים גדולים. אם נזכור את העיקרון החשוב הזה, יהיה לנו קל יותר למצוא משמעות בכל דבר פעוט שאנחנו עושים. שבת שלום!
לצאת